זה היום ה-20 לשלישי, שזה יום מאוד מיוחד. זה יום השוויון, שהיום והלילה משתווים אחד לשני. זאת אומרת שהאורך שלהם אותו דבר. וזה קורה פעמיים בשנה, והיום זה מיוחד גם כי מעכשיו הימים הולכים להיות יותר ארוכים. אז האור הולך להיות יותר ויותר גדול. שזה נורא כיף, אני אוהבת שאור. וזה מזכיר לי סיפור שאני מאוד אוהבת, ששמעתי מהמורה שלי ליוגה לפני הרבה שנים, מנירה, שהוא מגלם בתוכו בעיניי את התמצית של הסוד של טרנספורמציה. וזה סיפור על אור ועל חושך. חושך בא לאלוהים, והוא מתלונן. הוא אומר לו, לאלוהים, אתה יודע ששמש כל הזמן מתנהגת אליי נורא נורא לא יפה. היא כל הזמן מסלקת אותי. לאן שאני לא הולך היא מגרשת אותי. היא ממש גואלית אליי. אני ממש רוצה שתטפל בזה. אלוהים אמר, היה מאוד מופתע קודם כל. הוא לא ידע שזה מה שקורה, והוא מבטיח לחושך שיטפלו בעניין. ואלוהים קורא לשמש. ושמש מגיעה. אלוהים מזמין, אז שמש באה, ברור. ואלוהים אומר לה, את יודעת, שמש, חושך היה פה. הוא אמר שאת מתנהגת אליו נורא נורא לא יפה. הוא אמר שלכל מקום שהוא הולך, את מגרשת אותו. את מסלקת אותו. מה יש לך להגיד על זה, שמש? באמת? אני לא ידעתי שזה מה שאני עושה. אני אפילו לא יודעת מי זה חושך. באמת, אני ממש מצטערת. טוב, אלוהים צריך לברר את העניין, הוא מזמין את שניהם. שמש כבר נמצאת, אז הוא מזמין את חושך. חושך לא בא. לא בא, מחכים, לא מגיע. טוב, שמש הולכת. איך ששמש הולכת, חושך מגיע. אלוהים וחושך מחכים ששמש תחזור. מחכים, שמש לא חוזרת. איך ששמש מגיע, חושך נעלם. וככה זה עד היום. הם פשוט לא מצליחים להיפגש. וזה בגלל שיש מהויות שפשוט לא נועדו להיפגש. ואם אני חושבת על הסוד שזה נותן לנו לגבי איך לחולל טרנספורמציה בחיים שלנו, אז בכולנו יש חלקים חשוכים. יש בנו כעסים, יש בנו פחדים, לכולנו יש דפוסים שאנחנו ממש לא אוהבים, הרגלים. חלקנו צועקים, מתעצבנים, מכורים למשהו, אוכלים יותר מדי או שותים יותר מדי. כל אחד יודע מה העניין שלו. והשאלה מה קורה לנו כשאנחנו נפגשים עם החלקים האלה בתוכנו. אז רובנו לא אוהבים את זה. כשאנחנו נפגשים עם זה אנחנו לא אוהבים את זה, אנחנו רוצים שזה לא יהיה. זה בגלל שאנחנו חמודים, ואנחנו רוצים להיות אנשים טובים. אז אנחנו רוצים לגרש את זה. ומה קורה בעצם כשאנחנו רוצים לגרש? אנחנו יוצרים פה עוד חושך. זה אלים, זה כוחני. זה חלק מאיתנו ואנחנו מתנהגים אליו בכוחנות. אז בעצם יצרנו חושך נוסף. והאמת היא שחושך לא מגרש חושך. מה כן? שמש. אור. אז מה זה אותו אור? תשומת לב. תשומת לב למה? לאותם חלקים בתוכנו שאנחנו לא מכירים. לתחושות שלנו, לרגשות שלנו. להכיר את עצמנו ואת המערכת הפנימית הכל כך מורכבת וייחודית שיש לכל אחד מאיתנו מבפנים. במחיצת תשומת לב החושך לא יכול להתקיים בדיוק כמו שבמחיצת השמש החושך נעלם. אז יש טרנספורמציה. אז אני מאחלת לכולנו שמהרגע הזה, מהיום, האור ימשיך להתגבר על החושך וגם האור בחיים שלנו, שנצליח להביא הרבה אור לכל החלקים הכי חשוכים שלנו. חג שמח.